ועכשיו אנחנו רוצים להכיר לכם את ליאת שדה, שהיא אלופת ישראל בשחמט, סגנית אלופת ישראל ברמיקוב, בעלת תואר ראשון במחשבים וטכנולוגיות מידע, ואם זה לא מספיק, אז יש לה גם תעודת הוראה מטעם מכון וינגייט. בוקר טוב ליאת. ואת כאן לדבר איתנו על פיתוח חשיבה אצל ילדים. נכון. שזה כנראה נושא חשוב, אבל לא מספיק במודע. נכון, לגמרי. אני חושבת, זה נשמע אפילו מפחיד ומרתיע, אבל אצלנו במרכז, מרכז בראש חושב, אנחנו עושים את זה ומעבירים את זה בצורה מאוד חווייתית ומעניינת. אני חושבת שמה שחשוב, כל למידה באשר היא, כאשר היא מעניינת וחווייתית, היא גם אפקטיבית ונמשכת לאורך אחד הדברים שמשרד החינוך השכיל להתחיל להבין, אבל עוד לא לגמרי מיישם בבתי הספר, זה שאין כמו למידה דרך משחק. נכון. אין כמו, זאת אומרת, אתה לא צריך להגיד לילד, זה למידה לטנטית, הילד בא כאילו לשחק, על הדרך הוא לומד. בדיוק, לגמרי. בזמן שכיף לו והוא נהנה, הוא מפתח מיומנויות חשיבה, הוא לומד המון דברים חדשים, ולכן משחקים זה דרך... אני למדתי לרמות דרך משחקים. סבתא שלי הייתה לוקחת אותי לשחק איתה רמיקיוב, אני הבנתי שאת אלופה בזה, ואני, כל מה שהייתי עושה זה מחביא כל מיני אבנים, והיא הייתה נורא מתעצבנת עליי, הייתי נורא קטן, אבל היא הייתה מתעצבנת עליי, הייתי מרמה ברמיקיוב. מה עוד אפשר ללמוד מתוך משחק כזה, למשל? המון ערכים של סובלנות, של לא של רמאות. זה פספסתי. טוב, לקח את זה קצת, בסדר, לא נורא. אבל בערכים. כמובן מיומנויות חברתיות. אבל בכל זאת במשחק יש איזו תחרותיות, אז זה לא פוגם כאילו בעניין הזה של המשחק? יש המון עניין של תחרות אצלנו, אנחנו מאוד מאוד מקפידים על העניין של לעשות את זה בצורה מאוד מאוד זהירה, כי באמת יש הרבה ילדים שנרתעים מתחרות ויכולים ממש לא לרצות יותר. ואנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד הדרגתית, כיפית, מעניינת, גם את התחרות, ללמד אותה בדרך שהיא כיפית ומעניינת, וגם בגלל זה אצלכם כל ילד זוכה, גם מקום שני, גם שלישי, גם רביעי, גם מקום אחרון. גם מקום אחרון, עצם במשחק, ההשתתפות במשחק זה כבר החוויה. נכון מאוד. עכשיו, למשל, תני לנו דוגמה איך את מעבירה משחק של שחמט בצורה שהיא יותר חווייתית ויותר משחק לילד. אוקיי, אז יש לנו את משחק השחמט, שההתחלה ללמוד אותו בצורה מאוד הדרגתית, זה דרך משחק החיילים, אנחנו מספרים שלפני המון שנים רק החיילים השתתפו במשחק. לא הצריכים, לא הרצים, גם לא המלך. והחיילים, הם הולכים רק קדימה. רק קדימה כל פעם צעד אחד. הם לא מסוגלים לא ללכת לא אחורה ולא לצדדים. כשהם בבית שלהם, בארמון, הם בעצם אוכלים את האוכל שהם הכי אוהבים, וכאן שואלים את הילדים מה האוכל שאתם הכי אוהבים. שמה הגילאים, אני יוצרת אותך לשנייה, איזה גילאים בדרך כלל מגיעים אליי כשאת מספרת את הסיפור הזה? 5 ועד 12. לגדולים יותר יש לנו סיפורים של צבא וכבר מוסיפים גם את הצריכים ואת המלך. נכון, את כל הכלים. והחיילים, הסיפור שלהם הוא מאוד מעניין, כי הם חלשים, נחשבים הכלי הכי חלש, אבל יש להם מטרה. הם רוצים להגיע לסוף, הם רוצים להגיע לשטח של היריב, אם זה הלבנים רוצים להגיע לארמון של השחורים, והשחורים רוצים להגיע לארמון של הלבנים. וכשהם יגיעו בסוף, בעצם פוגשים את הקוסם הטוב. הקוסם הטוב שואל אותם, שלום חייל, למה אתה רוצה שאני אהפוך אותך? האם אתה רוצה להיות צריח, רץ, פרש או מלכה? החייל אומר, אני רוצה שתהפוך אותי להיות מלך, אבל הקוסם אומר שאי אפשר. מלך יש רק אחד. ולכן הוא בוחר, מבקש את המלכה ומקבל כוח מכלי מאוד חלש, הוא פתאום הפך למישהו חזק ועוצמתי. אז זה במשחק השחמט. מה זה המשחק הזה שהבאת לנו? זה שחמט לשלושה, משחק שהומצא לפני כ10 שנים בפולין, די פרופסור פולני, שהסיפור שגם שהוא רצה לשחק עם 2 חברים ולא רק חבר אחד, ולכן הוא היה צריך לפתח ולהמציא את המשחק הזה. ואחד שואל אותך... תגידי, כשאנחנו מדברים על מרכז מחשיבה כזאת, ואני רואה לשולחן בעיקר משחקים של פיזיים, חיילים, צריך להזיז, רמיקוב, שחמט, מה קורה עם משחקי המחשב למיניהם, או טאבלטים? זה משהו שמשתמשים בו אצלכם כדי לעודד חשיבה ברמה של דיברת תורה בלשון בניה? זה מה שילדים רוצים לשחק היום. אז אנחנו משתדלים להוציא אותם מהמחשב, את המחשב יש להם המון, גם בבית ספר וגם בבית, והמטרה שלנו במרכז להוציא אותם מהמחשבים ולתת להם משחקים שהם יהיו אחד עם השני. ודרך אגב, יש גם משחקים בחוץ, משחקי חצר גדולים, חידות. שמי בעיקר האנשים שעובדים במרכז הזה? מדריכים מקצועיים שבאים מתחום של החינוך, מאוד אוהבים ילדים
אוהבים להדריך. שהמטרה... כן, אני אימא לשני ילדים, זיו ונועה, בן 5 עונות ועוד מעט 2. כבר, למשל עם בין השנתיים שלך, אני מתחבר דווקא לצעיר ביותר. כבר מתחילים לעבוד איתו על משחקים שמפתחים את החשיבה, או שהמשחקים אמורים להיות בהתחלה סתם כיף? כל המשחקים, אני תמיד טוענת שכל המשחקים צריכים להיות כיף. גם משחקים מורכבים כמו שחמט ומשחקים קשים, כולם להפוך אותם למשהו כיפי. על ידי סיפור, על ידי הדרגתיות של הלימוד שלו. וגם עם הילדה בת השנתיים. אבל הערכים המוספים, אני חושב על משחק רביעיות פשוט כזה. אפילו משחק כזה יש בו אלמנט של זיכרון למשל, נכון? נכון. יש בו אלמנט של קיבוץ לקטגוריות. זאת אומרת, בכל אחד מהמשחקים האלה יש כבר גם את הערך המוסף הזה. ויש גם משהו חברי, שוב, לעומת הטאבלט שאתה מדבר עליו, שזה כאילו 1 על 1, פה יש משהו שבעצם זה אינטראקציה עם קבוצה. עכשיו, אתם מלמדים בעצם על חשיבה של לצאת מהקופסה, או שזה המטרה שלכם? זה המטרה, כן. ללמד המון ערכים דרך המשחקים. גם ערכים, גם לימוד חשיבה מתמטית, ידע כללי.